רפואה שלמה. בשבוע הבא, חברת הסלולר סלקום תנסה לעשות לחברות הוט ויס את מה שגולן טלקום עשתה לה בטלפונים הניידים, לפתוח את השוק ולהכניס תחרות. החברה תציע לישראלים חבילות שעל פי הערכות ינוע סביב 100 שקלים בחודש. עם הפרטים כתבתנו לענייני צרכנות, נוגה ניר נאמן. את החדשות בהן אתם צופים כעת, רובכם צורכים דרך חברת הוט או דרך יס. כבר שנים ששתי ענקיות התקשורת נמצאות אצלנו בבית, אלא שבשבוע הבא תיפתח בפני הישראלים אפשרות צריכת טלוויזיה ביתית חדשה דרך חברת סלקום. הכניסה של סלקום לתחום הטלוויזיה יכולה להיות יריית הפתיחה למהפכה הבאה בתחום התקשורת. סלקום נכנסת לתחום הטלוויזיה שנשלט על ידי הדואופול שנהנה מרווחיות חריגה. רווחיות חריגה, אלו הן מילות המפתח. הוט ויס גובות אלפי שקלים בשנה. בסלקום שתשיק את שירותי התוכן הטלוויזיוני שלה ביום שני, ערכו סקרים ומחקרים. לטענתם, החשבונית הממוצעת היא בסך 265 שקלים בהוט ובייס, אבל הישראלים צופים רק בשישה ערוצים בלבד. קרי, משלמים 44 שקלים לכל ערוץ. 87% צופים בערוצים הגדולים, 82% צופים בתכנים בצפייה נדחית, כלומר במג'יק או ב-YesMax. 75% לא מוכנים לשלם על סרטים מוסדרות ב-VOD, 67% מלקוחות יס והוט חושבים שמחירי התוכן ב-VOD שלהם יקרים מדי. סלקום בנתה חבילת צריכה שתתאים לצרכים לפי מה שהיא למדה בסקרי השוק שלה. מדובר פה בחבילה עם מספר ערוצי בסיס, עם VOD מאוד עשיר בתכנים, ובמחיר שהוא שווה לכל נפש, כנראה פחות אפילו מ-100 שקלים. רציתי לדעת אם לקראת ההשקה של סלקום אתם יוצאים עם איזשהו מבצע. חברת יס היא חברה גדולה, זה לא כמו חברת סלקום, זה חברה רק של סלולר שיצא פתאום עם טלוויזיה. את לא יודעת באמת איזה תקלות תהיה לך גם. חבילה נכון יותר זולה, ב-100 שקלים אם אני לא טועה. המספר הערוצים ומספר התוכן שאת מקבלת הוא יותר גדול ממה שסלקום מציע. גם בחברת הוט כבר משמיצים את המתחרים החדשים. וסלקום יותר מחמישה ערוצים היום לא יכולים לתת. מהעוד שהם הולכים להיות מבוססים על תשתית האינטרנט. מה הבעיה עם זה? אם יש חלילה בעיה עם האינטרנט, הכל לא עובד. גם אם אנשים יעשו את הניסיון הזה של סלקום, זה בדיוק כמו שהיה עם העידן פלוס, יחברו חזרה מאוד מהר להוט. השמצות על מתחרה חדש זו שיטה מוכרת בענף התקשורת הישראלי. היום סלקום מושמצת, אבל לפני 3 שנים, הנציגים של סלקום בעצמם השמיצו את רמי לוי רגע לפני שנכנס לנגוס להם בתחום הסלולר. רמי לוי לא רק סניפים סחורים בתוך הסופר. בתוך הסופר כמה עמדות, מוכרים סימנים ואוכלים הביתה. מחר יש לך תקלה בטלפון, תוך עם טלפון למענה טלפוני. היום רמי לוי, גולן טלקום, הוט מובייל, יופון, כל אלו הביאו לצניחת מחירים בשוק הסלולר. התקווה החדשה של כולנו, שסלקום תעשה בטלוויזיה מול הוט ויס את אותה המהפכה. כיום במדינת ישראל יש דואופול של הוט ויס שגובה מהציבור מחירי עושק הרבה יותר גבוהים מחבילות הבסיס של טלוויזיה רב ערוצית בעולם. אני מאמין שכבר בשנה הקרובה, ב-2015, נראה ירידת מחירים משמעותית. ואיך סלקום אמורים להציע מוצר זול? בשביל להרים שירות כמו יס והוט צריך או להרים לוויין לאוויר, או צריך לסלול חוטים מאוד מאוד יקרים. סלקום משתמשים בתשתית שכבר קיימת אצל אנשים בבית, שבעצם הוט ובזק כבר הכניסו לכם הביתה, ולכן זה הרבה יותר זול. המחירים של סלקום לטלוויזיה הביתית וגם התכנים יחשפו ביום שני הקרוב. לסלקום ברור שכדי לחטוף לקוחות מהוט ויס, אין להם ברירה, החבילה חייבת להיות אטרקטיבית. כתב האישום החמור שהוא